feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because בנות. טוב, אני רוצה להתחיל ולהראות לכן איך אני משייפת לישראלה את הלק ג'ל. בסרטון הקודם ערכתי על האצבע הזו, על הציפורן, את הלק ג'ל, ואני רוצה להראות לכם את הדרך הראשונה שאפשר גם לשייף ולא רק להמיס. ברור שלקוחה לא חוזרת כשהלק ג'ל נמצא בשיא. היא תמיד חוזרת שהלק ג'ל הגיע לכאן. תמיד כאן יהיה יותר קשה לשייף, וסופר קשה יותר, כי צריך לשמור על החומר של היד ולא לשייף אותו, כי אני תמיד רוצה שהסי ייראה כמו בציפורן טבעית ומושלם. אז אני אתחיל קצת מלמטה ואני אתחיל לשייף, וכמו שאתן רואות זה משתייף מאוד מהר, ובזה סיימתי. אני מסובבת את האצבע בדיוק כמו שאני מסובבת ציפורן, וזה מאוד מאוד נוח. אני גם יכולה לשנות צורה, לקצר, אני יכולה להמיס את הטיפס הזה, כי אני רוצה להתחיל עבודה חדשה או לעשות אקווריום. עכשיו, מכיוון שיש לי כאן קרחת, הקרחת לא תפגע לי בחומר, אבל עדיין אני מאוד מאוד זהירה. אז אני מתחילה לשייף בעדינות, בקפיצות, על מנת לא לפגוע, בוא נגיד שבאור, כדי שזה יהיה יותר ברור. עוד טיפה. מה שקשה לי להיכנס, כי אני פוחדת, כי אני חוששת, אז אני אקח פשוט ראש אחר. בואו נמשיך, ואחר כך אני אקח ראש אחר כדי להראות לכם. בשיוף זה הרבה יותר קל, לא צריך להמיס. גם אם אני רוצה לעשות אקווריום, אז אני יכולה לשייף כמעט עד הקרקעית. או, זה יצא בשלמות מצוין. אני יכולה לשייף עד הקרקעית ואז לעשות חדש. זאת אומרת שלא תמיד אתן צריכות להוציא את הכל, להמיס, לשייף את הכל ושוב להדביק טיפסים. זהו, ברגע שסיימתי, אני אקח ראש קצת יותר קטן
אני אקח את הראש מניקור עיראקי, ואז אני יכולה להיכנס פה ולשייף את כל מה שפחדתי לשייף. ככל שתשמרו ותעבדו בזהירות, את תוכלו ליהנות מישראלה הרבה מאוד זמן. כי ישראלה, אין שום סיבה בעולם שמשהו יתקלקל ומשהו ישתבש אם עובדים בזהירות ונכון. אז אנחנו מתחילות את הסרטון השני בסדרה, איך מוציאים את הלאקג'ל. והנה, סיימתי את הכל. מה שאני עושה עכשיו, אני מאבקת. עכשיו, אם אתם רוצות להימנע מכל כך הרבה אבק, אז כשאתם משייפות את ישראלה, פשוט תשימו סוג של מגבת ותשייפו ככה. אני פשוט רציתי להראות לכם את כל התמונה, ואז ישראלה נשמרת לכם והיא לא מתלכלכת מאבק משיופים. דבר נוסף, אחרי שניקיתם את ישראלה, אני מחליפה נייר. ואני לוקחת מגבון שיש בו אלכוהול, לא צריך פט קוטנה, אלא מעט אלכוהול יש בו, ופשוט מנגבת אותה, כי אם אני רוצה, מלבד שאני רוצה להתאמן, אני רוצה גם לצלם את העבודה שלי, אז זה חשוב לצלם כשאין פירורים ושהיד נקייה לחלוטין. עכשיו אני רוצה לשנות קצת לישראלה את הצורה של המרובע, אז אין שום בעיה, אני משייפת ומשנה צורה.
אחרי המסע של הציפורניים, זהו תהליך מאוד מאוד חשוב שאסור לדלג עליו לפני שאני כאן מדביקה את הטיפסים, מכיוון שהמסע זה לא כמו שאנחנו ממיסות יד רגילה של לקוחה. אני אמורה להכניס את הטיפס עמוק עמוק. זאת אומרת, אני מקווה שזה הטיפס הנכון, כי בלבלתי, אז בוא ניקח את זה. אני אמורה להכניס את הטיפס מתחת לאור להיכנס, אבל תסתכלו, זה לא כל כך נכנס לי, אני נתקעת. וזה אומר שהמסע שלי, אני צריכה להרים את האור ולראות ששום דבר לא מפריע. וזה אומר שיש פה עוד חתיכה של פלסטיק של הטיפס הקודם שאני צריכה להסיר אותה. אני לא מושכת אותה ואני לא מורידה אותה עם צוותית, אלא אני חוזרת להמיס. אותו דבר פה. תסתכלו, חפרתי כאן מתחת לאור וגיליתי את זה, ואז הבנתי שאני לא יכולה להכניס את הטיפס כי אני צריכה להמיס. אני חוזרת שוב להמיס עם הציטון את כל החתיכות האלו שנמצאות מתחת לאור. תמיד להרים ולבדוק לפני שאתן מדביקות. הנה גם פה יש חתיכה, אתן רואות? תסתכלו, הנה החתיכה. ואז זה אומר שאני לא יכולה להכניס את הטיפס בקלות על מנת להוציא את זה. בנות, תסתכלו עד איפה, איזה עומק נמצא הטיפס. אתן רואות? אני מרימה את האור והטיפס ממש נמצא בפנים, ולכן מאוד מאוד חשוב להוציא אותו, כי אתם לא תצליחו להכניס טיפס חדש ושזה ייראה יפה מתחת לאור. יהיה משהו שיפריע. אז כשאתן ממיסות, להמיס ממש בצורה מאוד מדויקת. תסתכלו פה, אתם לא תאמינו איזה גודל של חתיכה, תסתכלו. תראו. ולכן שאני אנסה להכניס טיפס, הוא לא ייכנס לי. תראו איזה גודל, ככה צריך להכניס את הטיפס, שאני תכף אראה לכם איך אני מדביקה. תראו איזה חתיכה גדולה. לכן שימו לב בהמסע, באמת להמיס את הכל, ופשוט קחו איזה שפדולה דקה וקטנה, או מנקד או משהו, כדי שתוכלו פה להרים את האור, ולראות שהכל נקי כמו שצריך. הנה יש פה עוד חתיכה, תסתכלו איך הוצאתי אותה. מי היה בכלל מאמין? אני פשוט בודקת, טוב טוב, תראו איזה חתיכות. עכשיו זה נקי, ועכשיו אני יכולה להכניס טיפס, סתם בשביל הדוגמה. תראו, אני מכניסה מתחת לאור וזה נכנס לי בקלות. טוב, אז איך אני מדביקה על ישראלה טיפסים? אני מתחילה עם וזלין. אני לוקחת קצת וזלין במכחול משני הצדדים, והמטרה שלי שהדבק לא יפגע לי בישראלה, ומה שאני עושה, אני עוטפת את כל הצד על מנת שאם דבק קצת זז לי על האור, אז הוא לא יתייבש לי עליו ויהיה לי קשה להוציא אותו. אז אני חושבת ש זה חשוב וכדאי לעשות את זה לפני שאתן מדביקות טיפסים. לאחר ששמתי וזלין, אני לוקחת פריימר ואני שמה על הציפורניים כדי שזה ידביק לי את הטיפסים הרבה יותר טוב. על כל הציפורן, אני משתמשת בפריימר שהוא לא חומצי, הוא לא יכול לעשות לי נזק מאוד גדול. אחרי שניקיתי את הכל, אני מתאימה טיפסים לציפורניים, כמו שאתן יכולות לראות, כבר עשיתי פה. זה לא משנה אם יש לי קצת בועות, כי הדבקה הזאת קצת שונה מציפורן של לקוחה. במילא ההתייחסות שלי היא לבנייה,
וללק ג'ל ולעיצובים ולקישוטים ביד הזאת. זאת לא יד אימון רגילה שאנחנו מדביקות, משייפות לאפס. הדבר היחידי שאין ביד הזאת זה שיוף לאפס. כל השאר אני עושה אותו דבר מה שאני עושה ללקוחה. אני מדביקה טיפסים, מחספסת טיפה, הידיים מוכנות ליד. ישראלה מוכנה לבנייה באקריל, בג'ל, זה לא משנה, לק ג'ל, שיופים, עיצובים. דבר היחיד זה לא שיוף לאפס, לכן אני מדביקה טיפסים. אפשר גם להדביק טיפסים של בנייה, אבל אני מעדיפה להדביק טיפס של הדבקה, שבעצם השוני זה שאין לו שיוף לאפס, אין את הקו של המעצור. אני שמה דבק, לא הרבה, אבל שזה יחסה לי את הציפורן, אני מורידה את השאריות. ושימו לב איך אני מדביקה, אני אזיז את האצבעות של ישראלה, כדי להראות לכם ביתר קלות. ומה שאני עושה, אני מכניסה את הטיפס הזה מתחת לאור בצורה כזאת, חודרת ממש פנימה ומדביקה. לא צריך לחשוש שיש בועות, זה ממש לא משנה, העיקר להכניס את הטיפס פנימה וללחוץ, ללחוץ כמה שניות שזה ידבק. זהו, וככה אני עושה את הכל. ברגע שהדבקתי את הכל, מה שנשאר לי זה לעבוד עם באפר עדין ולחספס את הכל, והיד בעצם מוכנה לבנייה. זה לא משנה אם זה בנייה בג'ל או בנייה באקריל, העיקר היא מוכנה לבנייה. זה בעצם ההבדל בין יד אימון שאתן רגילות לעבוד איתה, להדביק טיפסים, לשייף לאפס, לבין היד הזאת שהיא משמשת יותר לעבודה, אבל הרבה לתצוגה, לעשות סוואצ'ים, לצלם. קיבלתם לק ג'ל חדש, אתם רוצות לעלות ללקוחות שלכן, להראות את הצבעים, אתן יכולות לעשות על היד הזאת. אתן רוצות להראות קישוטים, אתן יכולות להראות ללקוחות שלכם, פלוס עבודה כמובן, תעשו אקריל, תשייפו, תכתבו את הציפורן, לעבוד עם ג'ל, ג'ל בילדר, לק ג'ל, כל מה שאתן רוצות אפשר לעשות בעצם, וזה בעצם מה שאני הולכת לעשות גם בערוץ. אם יש דברים שאני רוצה להראות לכם ולא, אין לי את הזמן לשבת עם הלקוחה ולא אין את הזמן לתת לי לעשות את זה, תמיד אני יכולה לעבוד עם ישראלה, לה יש סבלנות, היא תמיד תיתן לי לעבוד עליה. אז זהו, זה בעצם הסרטון השני בסדרה שרציתי להראות לכם איך ממיסים. אגב, לגבי המסע אפילו, ברגע שאתן שמות טיפסים ואתן בונות באקריל או בג'ל, אין צורך כל פעם להוציא את הטיפסים. אתן יכולות לשייף את מה שעשיתן ולהמשיך הלאה. אני פשוט עבדתי על טיפס רגיל בלי לעשות עליו שום בנייה, ורציתי להוריד את הכל כי רציתי להראות לכם בעצם איך אני משייפת ואיך אני מדביקה. אבל אתן לא חייבות לעשות את זה. אני מעכשיו לא מורידה את הטיפסים, אלא אם כן אני רוצה צורה אחרת. אני בונה ובא לי עכשיו לעשות דוגמאות חדשות, אני רק משייפת וממשיכה לעשות. אין צורך כל פעם להמיס ולהסיר את הטיפסים. אז זהו, בסרטון הבא, שהוא יהיה אחרון בסדרה לגבי העבודה עם ישראלה, אני אראה לכם איך אני בונה בג'ל וגם באקריל. אני אשדל להכניס את זה לסרטון אחד, וככה בעצם יש לכם את כל מה שצריך בשביל להבין איך עובדים עם היד הזאת.
מה שחשוב לי להגיד זה העבודה איתה. העבודה איתה צריכה להיות עדינה ובסבלנות. זה לא יד שאתם עכשיו תבואו ותתחילו לשייף ולא יקרה לה שום דבר. עבודה אגרסיבית מדי תהרוס את היד. לעבוד בעדינות כמו שהראיתי לכם, להרים את האור, לראות אם יש שם טיפס שדבוק, להסיר, לשים וזלין כשאתן רוצות להדביק. באמת לעבוד בעדינות. אני אראה לכם גם לגבי שיופים מפצירה, איך לשייף בעדינות. ככל שתהיו יותר עדינות איתה וסבלניות איתה, זה פשוט ריפוי בעיסוק לעבוד איתה, היא תשמר לכם להמון זמן, כי אין שום דבר שיפגע ביד הזאת. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהנתם מאוד סרטון שלי לגבי ישראלה, ונתראה בסרטון הבא. Feel the wind hypnotized by the sounds I'm breathing, and the whole chemicals collide.